תראו בעמוד קוף למטה, אנחנו נקרא את הקטע הזה שוב. בקיסר הזה מעין אתה להשתדך עם הברגר, כן, היה לי קיסר להשתדך עם ברגר. אשתו הקיסרית היא לא זזה מן הברגר כלל, ויער הקיסר שאי אפשר לו לעשות שידוך אחר נגד הברגר הנעל, בפרט כי אשתו מחזקת אימו מאוד מאוד. כן חשב מחשבות על הברגר הנעל, ובתחילה ראה לחסרו. והשתדל בתחבולות, כאילו אין הדבר ממנו לקרום להפסד. והקיסר בוודאי יכול לעשות כזאת, והיו מפסידים ומחסירים אותו, מחסרים אותו, עד שנדלדל ונעשה עני גמור. והיא הקיסרית הייתה מחזקת אמו תמיד. אחר כך ראה הקיסר שכל זמן שזה הבן קיים, היינו בן הברגר הנעל, אי אפשר לו לעשות שידוך אחר, השתדל להעביר את אותו הבחור של הברגר. זאת אומרת, להרוג אותו. וחשב מחשבות לאווירו וגלגל עליו עלילות והושיב עליו שופטים, והשופטים הבינו שרצון הקיסר לאווירו מן העולם ושפטו להניחו בסק ולהשליחו לים. כן? דיברנו על כך שבן הברגר, שזה משיח, שזה הצדיק, ובת הקיסר, שזה כלליות נשמות ישראל, או יותר נכון באמת בת העני, שאנחנו נקראים ענייה סוערה לא נוחמה, והשידוך שלנו זה בן הברגר. אבל עכשיו אבא שלה, שעכשיו הוא נהיה קיסר, שאבא שלה הוא באמת עני, ואין עני אלא מן הדעת, זה עניות הדעת שבאנו, שהיא מקשה עלינו מלהשתדך עם בן הברגר, מלהתחבר לצדיק. מה שמפריע לנו בעיקר זה עניות הדעת הזאת. ומה שעומד מאחורי זה, זה באמת גאווה, פשוט גאווה. קשה לנו להתחבר לדעת של הצדיק, כי הדעת של הצדיק דורשת מאיתנו הרבה הרבה ענווה, כמו שאנחנו נראה. זה המפריע העיקרי. עכשיו אנחנו רואים שעכשיו הוא רואה ששידוך אחר הוא לא יכול להציע. למה? יש פה, זה תקוע לו כמו עצם בגרון, השידוך הזה, אז מה עושים עם איתו? תופרים לו תיק, ונדאג שיעלים אותו. איך כתוב? ויתיעצו על צפוניך. מה זה ויתיעצו על צפוניך? על המצפון. מי זה המצפון? מי זה המצפון? זה הצדיק שנמצא בתוכנו. והתייעצו על צפוניך, התייעצו, הוא לוקח עכשיו שופטים במסרים ומתייעצים, כמו שכתוב, הווה נתחכמה לו. מה זה הווה נתחכמה לו? מי זה לא? מי? למושיען של ישראל, אמרו חז"ל. מי זה מושיען של ישראל? למה אותו יום באו הצטגנני פרעה ואמרו לו, היום נולד מושיע של ישראל. גזר פרעה כל הבן הילוד היאורה תשליחו. ואז מה הם גוזרים? להשליך אותו ליאור, להשליך אותו למים. כמו שדיברנו על כך, אנחנו רואים ששלושת הצדיקים שמהם מורכב משיח, שהם משה, יוסף ודוד, שלושת הצדיקים האלו, כולם מושלכים אל המים. משה נאמר, אבא נתחכמה לו פן ירבה, וכל הבן הילוד, אהור את השליחו, זה באותו יום שנולד משה. ובפועל, שמו את משה במים, עם התיבה. יוסף, לוקחים את הארון שלו וזורקים אותו ליאור. עשו לו, לא סתם ארון, מעץ, שאולי יצוף, ארון מברזל, משהו שוודאי ודאי ישקע. ומשה רבנו העלה אותו. וגם דוד, מה דוד המלך אומר? כל משבריך וגליך עליי עברו, שתו עליי. בקיצור, דוד המלך, המים האלו רוצים לשטוף אותו. המים האלו רוצים לשטוף ולהעלים את מה? את רוחו של משיח.
כי הצדיק זה רוחו של משיח, עליה נאמר, ורוח אלוקים מרחפת על פני המים, זו רוחו של משיח. איפה נמצאת רוחו של משיח? על פני המים. אז כל המטרה היא איך להעלים את רוחו של משיח, איך להעלים את הדעת הזאת, והתייעצו על צפוניך, ואמרו לו יזכר שם ישראל וחס שלום, כן? אז המטרה היא, כמו שאמרנו, להעלים את הצדיק. עם מה? עם המים הזדונים האלה. עכשיו, כידוע, זה מובא בספרי הקבלה, זה מובא בספרי החסידות, שכאשר קרתה שבירת הכלים, שבירת הכלים זה מה שאמר, דיברנו על כך, שלפני הבריאה קרה מה שנקרא שבירת הכלים, קרתה שבירה, או מיטת המלאכים, שמובא, אז מובא שאומנם הכל נשבר, באמת הכל נשבר, אבל נקודה אחת לא נשברה. מה זה הנקודה הזאת? מה? הנקודה הזאת זה הצדיק. אור החסד ירד לאן? ליסוד האצילות. יסוד האצילות זה הצדיק יסוד עולם. כלומר, הכל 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 נשבר, אבל מה? נקודה אחת לא נשברה. הנקודה הזאת זה הצדיק, שהוא בכלליות, שצו לא קרתה שבירה, והנקודה הזאת נמצאת בלב של כל יהודי, זה הצדיק שנמצא אצל כל אחד ואחד מעם ישראל, שזה המצפון. ובנקודה הזאת, כידוע, מובא בספר החסידות, מובא בערכן, שיש מקום שלשם לא מגיע שום פגם. כלומר, גם אם חלילה יהודי עושה עבירה, הוא יעבור על כל התורה כולה, עם כל ההידורים, מה שנקרא, אבל, למקום הזה לא מגיע פגם. מה זאת אומרת? הוא אמנם חוטא, הוא אפילו אפשר לומר שהוא חוטא כמעט, כמעט, כמעט ברמה חברה ושסה גידיו. הוא כמעט חוטא עם כל הזה, אבל עם המצפון הוא לא חוטא. לכן המצפון מייסר אותו. זאת אומרת, המצפון הוא לא שותף לפשע. הוא לא שותף לפשע. אז הוא אמנם חוטא, כן? אבל המצפון הזה, מה הוא עושה לו? הוא מושה, זה נקודת משה, כמו שאמרנו. מה עושה לך? הוא משה אותך, משה. משה, שלא תיפול לשמד. הרי משה זה מספר אחד מעל שמד. אז אתה רוצה ליפול לשמד? משה אותו, משה זה לשון הווה. הוא משה אותך כל הזמן שלא תיפול לשמד. ועל ידי וזה מורגש במצפון. אז גם היהודי הכי רחוק, הכי רחוק, שהוא אפילו לא יודע מתורה, ממצוות, לא יודע כלום, הוא יכול לעבור עבירות, אבל הוא ירגיש משהו לא בסדר. משהו יציק לו. גם גוי יש לו מצפון של עשרת הדיברות למשל, הוא לא עושה את חלק מצוות וזה. לא, עשרת הדיברות לא שייך לגוי, שבע מצוות בני נוח. שבע מצוות בני נוח. נכון. אז יש לו גם כן המצפון. מי זה המצפון שלו? זה אנחנו. אנחנו אור לגויים. זה כמו שהסברנו כמה פעמים שזו הסיבה שהוא רוצה להעלים את בן הברגר, הוא רוצה להיפטר ממנו. למה? כי המצפון, כמו שאמרנו, הוא מייסר אותך. זאת אומרת, אדם רוצה עכשיו לעשות עבירה וליהנות ממנה בשלמות. כן? הוא רוצה ליהנות מהעבירה בשלמות. בסוף יוצא לו שהוא לא נהנה בשלמות. זה מבאס אותו. שמן של החזיר יפול על הזקן. כן. שילמתי. ולמה? והוא משתגע. למה הגוי נהנה ואני נהנה בעין? כמו שאמרנו, הוא עכשיו עושה עבירה. לפני העבירה יש לו איסורי מצפון, יש לו מלחמה פנימית. כן יהודי, לא יהודי, יש שכר ועונש, אין שכר ועונש, יש הקדוש ברוך הוא, אין הקדוש ברוך הוא. מלחמה. בעבירה, תוך כדי יש לו מלחמה. אחרי העבירה יש לו איסורי מצפון. אז זה משגע אותו. הוא רוצה לעשות שקט, כמו שאמרנו, כמו שהיטלר רצה לעשות, להעלים את המצפון. הוא כתב את זה מפורש, כן? הוא רצה לעשות את הפתרון הסופי. אז זה בדיוק הרעיון, אני חוזר על מה שדיברנו בפעמים שעברו, כן? אז הוא רוצה לעשות את הפתרון הסופי. איך אני אעשה את הפתרון הסופי? על ידי שאני, קודם כל, מעלים אותו.
מעלים את בן הבגר, אחד ולתבין, מעלים את הצדיק, וזהו, ועכשיו יהיה פתרון הסופי. ובאמת צריכים לדעת שכל הבנייה שלנו, כל הבנייה שלנו תהיה מאיפה? מאותה נקודה. מאותה נקודה של הצדיק תהיה הבנייה. למה? כי כמו שאמרנו, הכל שבור. מה זה הכל שבור? אהבה שבורה. מה זה אהבה שבורה? אדם אוהב מה? שביעת, כן. דייג אוהב דגים? הוא אוהב, אוהב דגים. איזה דגים אתה אוהב? הוא אומר, אני חולה על דניס. מה פירוש? מה אתה עושה למען הדניס? לא, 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 אני אוכל את הדניס. אז אתה אומר, אתה לוקח את הדניס מסכן למים, מביא לו מבוט על הראש, ואם הוא לא עומד במכה הראשונה, נותן לו עוד אחד, ואם צריך שלישית, נותן לו גם שלישית, חודר אותו, מוציא לו את כל הקישקס עם כל ה... כן, מוריד לו את הקסקסים, שם אותו בתנור, אוכל אותו ואתה טוען שאתה גם אוהב אותו? איזה אהבה זאת? מה? הוא לא אוהב? אז הוא אוהב אותו? הוא אוהב את עצמו. זה אהבה שבורה. מה זה אהבה? הענקה. יש מישהו בעולם שלנו שבאמת מעניק? בבקשה. יש מישהו שבאמת מעניק? כל אחד רוצה את עצמו. כל אחד רוצה את עצמו. זה הכל אינטרסים, הכל ביזנס. כן? בוא, אני, מבצע, יש לנו עכשיו מבצע, אתה מקבל פלאפון חינם. בוא, אני מכיר את החינם הזה. אני מכיר את החינם הזה. איפה העוקץ? איפה העוקץ? עכשיו אני הולך לקבל פלאפון חינם, והחינם הזה הולך לעלות לי ביוקר. כולם רוצים, כל אחד רוצה את עצמו, כל אחד רוצה את העניין שלו, ומשחק לך אותה כאילו רוצה לתת לך. אבל כל הכוונה שלו היא לקחת. אהבה שבורה, יראה שבורה, הכל שבור. אבל בכל זאת יש נקודה אחת שהיא לא שבורה, וזה הצדיק. הצדיק, כמו שאמרנו, כל מטרתו לתת. והוא רוצה באמת לתת. כשהוא יוצא במבצע, המבצע שלו באמת מבצע. המבצע שלו מבצע, וקשה לנו להאמין למבצעים של הצדיק. למה? למה קשה לנו להאמין? בגלל שאנחנו כולנו שבורים. כל העולם, הכל שבור. אז אתה עכשיו בא, מה אתה אומר רבנו? אתה רוצה את זה חינם? בחינם. בסדר, מכיר את זה. גם פלאפון הציעו לי בחינם, וגם סלקום, אני לא אהבל. הוא בא, אומר לי, יש אוצר מתנת חינם. אני מכיר את המבצעים האלו. השם אוהב אותי בג'ורה. כן, מכירים את זה. נקודה טובה, אומר לך. אז אנחנו לא... קשה לנו להאמין למסר של הצדיק. זה בילדין בתוכנו. מה? אני כמה שאני לומד רבנו, אני קורא שאני רחוק מה... אתה קולט שזה העני הזה שבתוכנו, שהוא מפריע לנשמה שלך להתחבר לצדיק. הנשמה שלך זו בת העני, והצדיק זה בן הברגר, אבל יש מישהו שמפריע לשידוך הזה, לא מסכים לזה בשום פנים ואופן. זה העניות הדעת שלנו, זה הדמות הזו של העני הזה, שאנחנו מדברים עליה, זה, כן? וזה האבא שלנו, כן? זה אב בחוכמה. הוא בא לך עם חוכמה כביכול, עם ידע. זה בא מהעוונות שלנו, שמסתיר לנו את המופעים. רק מהעוונות. בעוונות אינו הרבים. זה גלגל כזה, שהוא תמיד אתה נופל בו. אתה עוד מצליח לקור קצת, עוד פעם נופל לעוונות, עוד פעם זה מסתיר לך, עוד פעם זה, עוד פעם זה, עוד פעם זה. וכמו שאמרנו, אז עכשיו השיטה היא, או שאני אעלים את זה לגמרי, אין כניסה לספרי ברסלב. כמו שבאתי בשבוע שעבר, חושך. כן, חושך מוחלט, ואז לבלבל את העסק. אין כניסה לזה, לא רוצים לשמוע, לא רוצים לראות. או שכמו שאמרנו, יש את הדרך הזו, יש את הדרך שלנו, שזה גם סוג של התחמקות. או שאני לוקח את זה ככה למדף, מסדר את זה ככה שתדר יפה עם המדף, אבל באמת לא לומד בזה, או לומד בזה, אבל לא לוקח את זה ברצינות גמורה. איך שלא יהיה, כמו שאמרנו, יש כמה שלבים,
שלבים בזה, או שאני לוקח מה שמסתדר לי. זה מסתדר לי, זה מובן, זה אני מוכן לקנות. זה לא מסתדר לי כל כך, אז מחילה מכבודו רבנו, גם לי יש מה לומר. אתה אומר, גם אני אומר, אני גם אנדה אמר, לא? אז נבין שבאמת זה כל החורבן. עכשיו כל הבנייה תהיה מאיפה? תהיה מנקודת הצדיק. כידוע, נקודת הצדיק הזאת בגוף האדם, מה זה? אתם יודעים מה זה? זה עצם הלוז. מעצם הלוז כל הגוף ייבנה מחדש. הכל ייבנה. עכשיו עצם הלוז זה אותה נקודת נצחיות שנמצאת בגוף שלנו. זו נקודה, כן? עצם אחת שבה לא שולט את ה... לא שולט הריקבון, אי אפשר לשבור את עצם הלוז, אי אפשר לשרוף אותה. איפה זה נמצא? זה כאן, בעורף. בעורף? כן, כן, כן. כן, לא, לא. כן. ועכשיו העצם הזאת... בקצה? כן. בקצה של העמוד שדרה? מה? לא, אמרתי, אחרי שלא נוציא לראות, אני... בקצה של העמוד שדרה? נראה לי, כן. זה עומד, אז נראה לי זה קצה של העמוד השדרה. זה מתחבר עם המוח, עם הראש, כן. זה כנגד מוח הדעת. אפשר לעשות שם איזה מסאז' ככה שהכל מסתדר? אפשר להזין אותה, אפשר להזין אותה. יש עכשיו מבצע, אז זה עונת עצם הלוז. זה לא ממש בחינם. סעודה רביעית. או, סעודה רביעית. זה עולה כזית לחם, צריך לאכול כזית לחם, במוצאי שבת, ולקיים סעודת מלווה מלכה. והדבר היחידי שהעצם הזו נהנית ממנו, זה סעודת מלווה מלכה. סעודת דוד מלכה המשיכה. כי ממנה תהיה כל הגאולה תהיה ממנה, כל תחיית המתים תהיה ממנה. אגב, דרך אגב, עכשיו אנחנו נמצאים בתקופה של שלושת השבועות. רבנו אומר, הוא מביא את מה שאומרים חז"ל במסכת בכורות, שהביצה של התרנגולת לוקח לה 21 יום כדי להיגמר. כנגדה באילן, כנגדה בצומח, מה זה? אגוזי הלוז. מה זה אגוזי הלוז? יש דעה שזה בונדוק, אגוזי בונדוק, מכירים? ויש דעה שזה שקדים. ידוע שגם שקד לוקח לו 21 יום. התוספות מביאים את הדעה הזאת, התוספות מביאים את התרגום של המקל, של הארון, ויגמול שקדים, כן? אומר התרגום שם לוזין, כן? לא, לוזיה, כן? אז זה עצם הלוז. וכנגד זה, זו עצם הלוז, וכנגד זה, זה שלושת השבועות שבין י"ז בתמוז לתשעה באב. כלומר, במילים פשוטות, מתי מתבשלת או נגמרת הנחמה שלנו? מתי? עכשיו. זה התקופה, שלושת השבועות האלו זה שלושת השבועות בהם מתבשלת, מה? העצם הלוז שלנו. עכשיו, כידוע, כל הנחמה היא עם זה. כל הנחמה זה עם עצם הלוז. למה? עכשיו אדם, לא עלינו, נפטר לו קרוב משפחה, אדם בא, מנחם אותו. מה אתה מנחם אותו? אומר לו, מה אתה יכול לנחם אותו? אבא שלו נפטר, מה אתה מנחם אותו? ונחמתו נפטרה, אפשר לנחם, זה מובן. אבל מה אבא שלו נפטר, מה אתה מנחם אותו? ספרנו לכם על הראש שהלך עם ה... כן? אז זה אחד, מה? חמתו? אחד רואה הלוויה מוזרה, בחיים לא רואה כזה דבר. הוא רואה, הולך, הולכים ארון, כן, ולידו הולך גבר עם כלב רוטוויילר ענק, ואלפי אנשים הולכים ואף אחד לא בוכה. אף אחד לא בוכה. בחיים לא רואה כזה דבר. הוא פילס את הדרך שלו עד שהגיע לראש הטור שם, להוא עם הכלב, הוא אומר לו, תגיד לי, מה זה? אומר לו, זה הלוויה. של מי? חמתי. ומה זה הכלב הזה? אומר לו, הוא הרג אותה. מה אתה אומר? אתה יכול להשאיל לי אותו לכמה שעות, אני אחזיר לך אותו? אומר לו, אתה רואה את כל אלו מחכים בתור חביבי. אתה מכיר את הבדיחה הזאת שאיזה מישהו שאל את מלחמתו על המזח ופתאום חמתו נפלה על המים?
התחיל להתפלל מנחה. התחיל להתפלל, כן, אז אמרו לו, מה, אתה לא מציל אותה? לקפוץ לנו, מה אתה מתפלל עכשיו? אז אמרו לו, לא, הלכה למשה מסיני, התפלל לפני שקיעת החמה. אתה התפלל לפני שקיעת החמה. אז כן, אז עכשיו, איך אפשר לנחם אדם שנפטר לו לא עלינו קרוב משפחה? איך? אז אם יש, אם אתה מאמין שעם עצם הלוז תהיה תחיית המתים, אז זה בעצם, זה כמו נסיעה, הוא נסע, הוא רוצה לחזור. כן, אתה אומר לו, בסדר, הוא נסע עכשיו, כמה זמן? בעזרת השם, עוד מעט תהיה תחיית המתים, יחזור, אל תדאג. אם היה לו חובות וזה, הנה, התפטר מהחובות, הוא יחזור, איזה חובות. כן. הבעלי החוב גם יחזרו. כן? אז כמו שאמרנו, אז עצם הלוז זה עיקר לחמותינו, אומר רבנו. כלומר, יש משהו, לכל הבלגן הזה, יש משהו שמנחם. כן? עכשיו, מה זה עצם הלוז של העולם? צדיק. צדיק. איך קוראים לה צדיק? נחמן. בלי שקשור. למה? כי הוא הנחמה. ונחמן זה זכייה. ונחמן זה גימטריה נצח. הוא הנצחיות של העולם. זה דבר ש... כן? הוא הנחמה והוא הנצחיות של העולם. כלומר, עצם הלוז, כמו שאמרנו, זה דבר נצחי. זה דבר שלא שייך לה, כן? גם משה הוא כנגיד נצח, זה... משה הוא גם שייך לעשות. רבנו נשמת משה, כן? עכשיו, ונחמן זה ממש נצח, זה גימטריה נצח, וזה גם נחמה. זה נחמה, זה ינחמנו. עכשיו, מה חסר לבת העני הזאת? הענייה סוערה, מה חסר לה? נוחמה. לא נוחמה. מה חסר לה? נחמה. נחמה, שינחם אותה. אז כמו שאמרנו, אז עיקר המלחמה פה היא על מה? היא על בן הברגר, היא על הצדיק, על הנחמה הזו. כן? איך להעלים אותה? איך להעלים אותה? וככה להשאיר אותך בבעיה. הוא נותן לנו נצח, נותן לנו נחמה, שמצחיות, שזה וזה, ואנחנו מסרבים להאמין לזה. בדיוק. אז אם אנחנו נתנחם ונאמין לזה? אז אתה קם לתחייה. אתה קם, אדם קם לתחייה כפשוטו. תחיית המתים. זה תחיית המתים. אז, וממש רואים ברכוש מלחמה על הדעת הזאת. מלחמה על הדעת הזאת, שלא להתחבר לדעת הזאת בשום פנים באופן. למה? כדי שחס וחלילה חס ושלום תמשיך השבירה הזאת. עכשיו, כשאנחנו מנסים לבנות, עם מה אנחנו מנסים לבנות? עם שבירה, עם שברים. זה לא ייבנה, חבל על הזמן. זה לא ייבנה. אדם מנסה לפתור לעצמו את הבעיות עם מה? עם הדעת השבורה שלו. הוא לוקח אנשים שגם הם שבורים, הוא למד, ממי למדת? מי לימד אותך? גם אנשים, גם הם, הכל שבור! דרכים חיצוניות הוא מנסה. הכל שבור, הכל הרוס, אין מה לבנות מזה, הכל חבל על הזמן. חבל על הזמן, צריך לקחת משהו שלם, ועם המשהו השלם הזה, צריך לבנות מחדש את כל העסק. שזה הצדיק שהוא שלם בתכלית השלמות, אין בו שום פגם, ומזה צריך לבנות. עכשיו אגב, זה הנקודה טובה שרבנו מדבר עליה בתורה ראש בבית, שצריך לחפש נקודה טובה שבאותה נקודה אינו רשע. עכשיו הנקודה הזאת היא גם ממלאה פצעים ופגמים, אבל זו נקודה טובה, שזה נקודת משיח. עכשיו, ואגב, איך משיח נראה? יהיה לו פצעים. אוהו. נגוע, מוכה אלוקי, מעונה. איש מחובות, ולא חשבנו, חיצונית, הוא נראה מזעזע. ככה נראה משיח. אבל פנימית איך הוא נראה? ככה נקודה טובה. איך היא נראית חיצונית? מזעזעת. מזעזעת. אבל פנימית איך היא נראית? שוב, יש פה דעת של הסתכלות פנימית. אם... וצריך מאוד להתחזק שהחיצוניות לא תטעה אותנו. אנחנו מנסים דרך התורה החיצונית גם יכול לעשות, לתקן. אז זה גם לא מתקן, אתה חייב את התורה הפנימית. אתה חייב את התורה הפנימית. אם לא תתחבר לתורה הפנימית, לא תוכל להתחבר לזה. אתה חייב את התורה הפנימית, אתה חייב את ההסתכלות הפנימית. כן? צריך להיזהר מאוד מאוד לא להתבלבל מהחיצוניות. כמו שאמרנו, יבוא משיח, זה אני חושב, כתוב מפורש, יבוא משיח, כולם לא יחשיבו אותו ולא חשבנו. יראו אותו, בואי נגיד לך, בואי נה, מי זה זה? זרוע השם, על מי נגלת? השם מרחם. תראה אם התגלת זרוע השם. כמו שדיברנו על כך כמה פעמים, שמואל הנביא, כשרואה את דוד המלך, הוא מזדעזע. השם אומר לו, קום, שחרר. הוא לא רוצה למשוך אותו. ובגלל זה התנאים אמרו, יבואו משיח, לא רוצים לראות אותו, אבל הם ידעו איך הוא יראה.
כן, חיצונית הוא נראה... עכשיו, אם שמואל הנביא יכל לטעות בזה, על אחת כמה וכמה איזובי הקיר. אם בארזים נפלה שלהבת, מה יגיד את זה? אם שמואל הנביא, שקרא לעצמו שמואל הרואה, אמר לו הקדוש ברוך הוא, אדם יראה לעיניים והשם יראה ללבב. מה שאתה רואה, אתה רואה חיצוניות, אתה לא רואה פנימיות. בשביל לראות פנימיות, בשביל זה אנחנו צריכים להתחבר לצדיק, למשיח, שהוא, יש לו את העין טובה, לכן על דוד נאמר, יפה עיניים וטוב רואים. יש לו עין טובה, הוא יכול לתת לך את הדעת איך לראות את הטוב. נסיך שכולו עשוי מאבנים טובות. בן המלך, כן, שעשוי מאבנים טובות. ומה יש לו מה לאבנים טובות? מה יש שם? צרעת, צרעת. זה משיח, זה כל משיח. והכל טוב, ברמה של האבנים זאת, מבחינה חיצונית זה מזעזע. לכן כמו שאמרנו, לכן לא נאה לו להשתדך איתו. כי הוא לא מי יודע מה, לא משהו, זה לא משהו. והעולם שלנו מה קונה? מה קונה? חיצוניות. תבוא עם משהו מפואר, גדול. תבוא עם דעת, עזוב. תבוא עם איזה... וגם זה בתוך הקדושה. תראה עכשיו איזה זרב, עם זקן גדול, עם הדרת פנים, הרבה תלמידים, עם ישיבה מפוארת. עם מרצדס, כן, כמובן, וולבו, לא יודע, כן, או ב-LV, אני יודע, משהו מהדגם ה... וכולי וכולי. זה רב. זה רב. לוקח פדיון נפש, $1,000. ורב. אבל, אם תבוא עם איזה רב, כן. עכשיו, לא מחפשים דעת. מה מחפשים? חיצוניות. לא חופשים באמת דעת שתיתן לי, ודעת שתיתן לי פתרון אמיתי, תיתן לי באמת אפשרות איך באמת להתחרות, כן, נחמה אמיתית, שתנחם אותי במצב שלי, כן? מה זה נחמה? שתנחם אותי במצב שלי. אלא, הוא רוצה להיות מחובר לאיזה משהו גדול כזה, משהו, רוצה, כן, משהו, להיות שייך לאיזה... אנחנו חביבי, כן, ליגת על אנחנו, מה קרה לך? אני מסייר הדובדבן, הדובדבן של הקצפת. זה משהו. הוא רוצה לעשות לו, הוא יעסק בשביל את העבודה כאילו, אותו הדמות הזאת שהוא מצייר. הוא רוצה להיות שייך לדבר הזה, למה נעשה לנו שם. כמו שאומר הזוהר, הוא רוצה לעשות את עצמו שם בפרסום. עכשיו, השם והפרסום הזה, זה בדיוק ההפך מהצדיק האמת. שכל כולו, מה המטרה שלו? להגדיל את שם השם. לכבד את שם השם. על מה? לקחת את היהודי, אפילו מהשעות תחתיות, ולגלות לו כמה השם אוהב אותך. וככה בעצם מה הוא מגלה? הוא מגלה על ידי זה שמה? כמה השם יתברך רחמן, כמה השם יתברך ענב, שזה בעצם כל הרעיון של הסיפור שלנו, כמו שהתחלנו בתחילת הסיפור, שהענייה מה חולמת? היא חולמת שהיא עשירה גדולה, והברגר מה חלם? שלוקחים את כל מה שיש לו ומרוקנים לו את הבית ומעבירים הכל לשכנה שלו, לשכנה שלו, כן? והיא חלמה שהיא עשירה גדולה. אז כמו שאמרנו, הברגר היה גר בקומה העליונה, היא גרה בקומה התחתונה, יש דרי מעלה ויש דרי מטה. הצדיק מה מראה לדרי מעלה? אתה רחוק, איפה? ומה הוא מראה לדרי מטה? בדיוק ההפך, השם איתך, עמך ואצלך, זה הצדיק, זה מה שמראה הצדיק. אז מה הצדיק מראה בעצם? שהשם, עם מי הוא שורה? עם הכי גרועים. עם המלוכאים. כן, ולכן משיח עצמו ייראה הכי גרוע. הכי גרוע. המדוקאים, נראה. כן, עם מי יושב משיח? עם כל המדוקאים, עם כל המצורעים יושב משיח, כן? יוסף הצדיק, עם מי ישב? עם אחיו בני השפחות. כן, בני בלהה וזלפה, בני הבלהות וזלעפות, אומר רבי נתן.
בלעה, חזתני, כן, כל המרשעים וכו', כל אלו שנמצאים, אומר רבי נתן, במדור השדים, במסיבות שלהם. אתה שואל, איפה יוסף? אתה יודע איפה יוסף? איך תבדוק במסיבות של בני השפחות, שם הוא נמצא, איתם. פשוט הערב גם כאילו... ומי מוכר אותו לעבד? כולם. גם הם. אז הערב פשוט הוא כביכול נמצא גם היום, הם רוצחים ופושעים, ולא עלינו. גם כשאתה עם האנשים הכי פחותים, גם כשאתה בנפילה שלך, כל אחד בנפילה הזאת, דווקא אז הצדיק הכי קרוב אליך. למה? כי רוצה להרים אותך משם. הוא רוצה לגלות לך ששים איתך עמך ואצלך. אבל שוב נכנס לתמונה העני, והוא אומר, תגיד לי, אתה פסיכי? תגיד לי, אתה פסיכי? אתה חושב ששים איתך החיים שלך, נתת ככה, אתה חושב ששים איתך? איך זה יכול להיות? איפה השם נמצא? ומה לך? זה קל אבל להתפתות לזה, כי אתה... בוא נאמר אם אתה מקבל איזה מכה או איזה זנדה, כאילו, אז זה קל להתפתות למחשבה הזאת שבאמת, אתם יודעים למה? כי השם יתברך מצויר אצלנו בצורה שלילית. מאיפה זה בא? מאיפה זה בא? מה הנחש אמר לחווה? מה אומר לה? זה השם יתברך? זה... הוא שונא בני אומנותו. האומן שונא בני אומנותו. לכן אמר לכם לא תאכלו מעץ הדעת. לכן הוא דאג שלא תאכלו. למה אתם תאכלו, גם אתם תברו עולמות. אז מה הוא הכניס לה? שהשם שונא אותך. מה הנחש מכניס לך במוח, בלב? השם שונא אותך. ולכן נתן לך תורה מסובכת. והביא לך אותה עכשיו, שלא תוכל לקיים אותה, ועכשיו מחכה לך וחד גיהנום. ככה זה מצויר אצלנו. מאיפה קיבלנו את הציור המעוות הזה? מי צייר לנו אותו? הנחש הקדמוני. בא הצדיק אומר, השם אוהב אותך. מה זה אוהב אותך? חבל לך על הזמן. אתה אומר, כן, כן, בטח. אני מאמין לך. אני מאמין לך שוב, זה בא לעשות עליי, אתה יודע. בטח עכשיו יוציא את ההוראת קבע. שם אוהב אותך, מה אוהב אותך? יחתים אותי להוראת קבע, ויאללה. עוד רוב לגיהנום. בטוח. כן, השם אוהב אותי, טוב, איפה צריכים לחתום? הוא לא יכול להאמין שהצדיק באמת, באמת אומר לתשובה, השם אוהב אותך, קשה לנו לקבל את זה. קשה לנו לקבל את זה, אבל בואי נה, תשמע, זה לא יכול להיות. אנחנו רואים גשמית, איפה אנחנו מנסים? אנחנו רואים גשמית, בדיוק, אנחנו רואים חיצונית. אז אמרתי, אם שמואל הנביא השתבח שמו, אם הוא לא ראה את הפנימיות, אז אנחנו נראה את הפנימיות בעיניים שלנו. אחרי זה בן אדם עכשיו בדק את כל השם הרחם ברחוב, כן? כל הבחורות ברחוב בדק אותם, פגם בעיניים מיליון פעם, הוא רוצה לראות רוחניות. הוא רוצה לראות פנימיות. איך תראה פנימיות? עם מה אתה רוצה לראות פנימיות? אין לך עיניים בכלל. המוח שלך תינופת. הכל זה, ועם זה הוא רוצה לבחון את האמת. אז תבין שאין מה... אתה אומר לשכן, שמע, אתה... חבל על הזמן, הכל, אין מה לעשות. זה הלך. עכשיו יש לסמוך על הדת של הצדיק. מה הצדיק אמר לי? זו האמת. כי אנחנו עוד פעם, הנחש הזה, הוא לא סיים את התפקיד שלו. אמר אז לחווה ויצא לפנסיה. עדיין הוא אומר לך, השם שונא אותך. השם שונא אותך, נשמע לי? שונא אותך, אני ס... כן, ותאמין לי, הוא אומר. אני יודע מה אני אומר לך. אני יודע מה אני אומר לך. יש קבלות. ואני הוכיח לך את זה. הוא יביא לך ראיות מפה וראיות משם. אתה רוצה ראיות מהתורה, אני אביא לך ראיות מהתורה. מאיפה שאתה רוצה, יביא לך ראיות. והכל כביכול, הכל עם אמת. אבל אמת חיצונית. והצדיק אומר לך, באמת לאמיתה, השם אוהב אותך. השם אוהב אותך. כמו ששאל אותי מהיום מישהו, אבל כתוב שאומר הקדוש ברוך הוא ותרן, יוותרו מאב. הקדוש ברוך הוא לא ותרן, אמרתם נכון, הקדוש ברוך הוא לא ותרן, הוא לא יוותר על שום נשמה,
הוא לא ותרן. הוא לא יוותר עליך, הקדוש ברוך הוא לא יוותר עליך. הוא ילחם בשבילך, בשביל שלא ידחמן נידח. זה דבר אחד. דבר שני, הקדוש ברוך הוא לא ותרן. אתה חושב שהוא יוותר על העבירות שלך? מה פתאום? הוא לא יוותר על העבירות שלך. מה פתאום שיוותר עליהם? זה הולך להיות זכויות, הוא לא מוותר עליהם. מה פתאום? לא, לא, תביא אותם. לא זרקת אותם. תביא אותם, למה? איך אני אעשה מזה זכויות? אתה יודע, איך אני אעשה זכויות? אני אגיד, תשמע, זה, תראה, תראה מסכן. זה מסכן, איפה הוא גדל? כמה עוונות עשה? תראה כמה עוונות עשה. כמה עוונות הוא עוד עושה? כמה קשיים יש לו? כמה ראיות אסורות רעה? וכולי, והוא בא עכשיו לשמוע דברי רבנו על החידוש. זה חידוש! זה לא אחד נולד בבני ברק, בחיים לא רע שום מראה אסור, בחיים לא דיבר לשון הרע, בחיים לא פגם, בא לשמוע תורה. בסדר, זה גדול. אבל זה שכל כך פגם וכל כך פוגם וכאלו מסות של טומאה יש עליו, והבן אדם הזה עוד הולך מחפש להתקרב להשם. וואי וואי וואי, זה חידוש אדיר. זה חידוש אדיר. זה התורה מניעלת, נכון? של... כן. אז הקדוש ברוך הוא ותרן? יוותר? למה יוותר? למה יוותר? לא יוותר, אני לא יוותר. אדרבה, יעשה מזה זכויות. זה הדעת של הצדיק. לוקח לך, עכשיו, בלי הצדיק, אז ברוך הוא לא ותרן, לא יוותר על שום דבר חביבי. כלום! על הכל! תחכה מה יהיה לך. עושה מה... חכה מה מחכה לך, תחכה. על הכל דבר. חכה לך, אין בעיות, תמשיך. תעמיס על העגלה, אין בעיות. בסוף חשבון, מה זה חשבון? ככה זה מצויר במוח העקום שלנו. ככה ציירו לנו את זה, כי כמו שאמרנו, התורה הזאת היא... באה, זו תורה שבורה, כי הכל שבור, ואנחנו מחפשים לתקן את הכל עם מה? מחפשים לתקן הכל עם השברים האלו, זה לא ילך. זה לא ילך חבל על הזמן. כדי לתקן את זה, זה רק הצדיק, שהוא כל כולו חסד, כל כולו לתת. הוא רוצה רק לתת, הוא רוצה רק לקרב אותך, הוא רק מגלה לך את האהבה הקדושה, כמה השם אוהב אותך, רק הוא יכול להוציא אותך משם. אז כמו שאמרנו, אבל עיקר הבעיה שלנו זה עם מה? זה עם העני הזה, עם עניות הדעת הזו שלנו. קשה לנו לקבל את זה, שזה עיקר חורבן בית המקדש. אנחנו מדברים על חורבן בית המקדש, צריכים להבין שמה בעצם קרה בבית המקדש? מה זה בית המקדש? כן? מה זה בית המקדש? בא רבנו ואומר לך, בית המקדש זה שם התגלה עולם הפוך. עליונים למטה ותחתונים למעלה. איך השכינה שהיא עליונים, איפה נמצאת? פה. מי שבא לבית המקדש, הוא ראה, וואי, כמה השם ענב. וראינו שם איך לוקחים קורבנות, שמאיפה מביאים אותם? מהבהמות. מה זה הבהמות? הכי שפלים שיש בבריאה, והם עולים עד האינסוף, אומר הזוהר הקדוש. סילוקה דקורבנין עד אינסוף. הקורבנות היו עולים עד האינסוף. אתה אומר, וואי, איזה ענבה. איזה ענבה יש לה שמתברך. זה בית המקדש. אומרים חז"ל, כל מי שיש בו דעה, מעלה עליו הכתוב, כאילו נבנה בית המקדש בימיו. מה זה יש בו דעה? מי שיש לו את הדעת הזאת, יש לך בית המקדש. עכשיו, אין לך את הדעת הזאת, זה חורבן בית המקדש! מה זה חורבן בית המקדש? חורבן הדעת! חורבן הדעת, זה חורבן בית המקדש. שנדמה לי שהעליונים למעלה ותחתונים למטה, זה חורבן בית המקדש. ומה זה בעניין בית המקדש? לדעת שעליונים למטה ותחתונים למעלה. זה הרעיון של החלום הזה, נכון? מה הוא רואה בחלום? שלוקחים כל מה שיש לו, מורידים את זה למטה. ואמא חולמת? שכל מה שיש, היא עשירה גדולה, וכל מה שיש לו מעלים את זה למעלה. מה נעשה פה בעצם? חיבור העולמות. מראה לך, הכל אחד. זה הכל אחד. אין פה הפרדה. השם יתברך, הוא מגיע עד נטיית תחתונו ביותר. אין עוד מלבדו. ומגלה לך שהעליות שלך, הירידות שלך, זה הכל אחד. זה הכל, השם יתברך נמצא בכל מקום. אתה חושב שבעלייה השם, חביבי. ואני חושב, אני בעלייה, השם, מה זה איתי, מי ואצלי?
בירידה, בפעסה, בא לו לזרוק את הכיפה. ככה רוב העולם נמצא. הוא מחכה שלוש שנים שיהיה לו עוד עלייה אולי. ובאים ומספרים לך על צדיקים כאלו וכאלו וכאלו, אתה אומר, וואלה, באמת אין לי קשר לזה. באמת אין לי... היום נוכחתי לדעת שבאמת אני לא שייך לזה. ומדברים לך עבודות נוראיות ודברים שהיו פעם וכל מיני זה וזה וזה וזה, כל זה בשביל מה? לאשר לך את ההמשך של של החופשה. יכול להמשיך. אין לך סיכוי. כל שבוע בא לשיעור, מקבל, תמשיך בחופשה. אתה יכול להמשיך, זה בסדר, אין לך סיכוי. אין לך סיכוי, חבר על זה. ואם פגמת פגם כלשהו, וואו, וואו, מה מחכה לך? אבל אז, בקיצור, מצייר לך את הקדוש ברוך הוא משהו מפלצת מפחידה, שלא היה כדוגמתה, השם ירחם ויציל. בו בזמן שהוא, הקדוש ברוך הוא, זה מקור כל הרחמים, הרחמים האינסופיים, הפוך על הפוך על הפוך, בקיצור, הפוך על הפוך. הקדוש ברוך הוא, הרחמים האינסופיים, עושים אותו אכזריות של השם ישמור ויציל. למה? האדם עצמו הוא אכזרי, ברגע שהוא אכזרי, ובפרט אם אדם פגם בברית, הוא נהיה רע, איך אמר רבנו? והער היה רע בעיני השם. מה זה רע? ואדם שפגם בברית, הוא נהיה רע, נהיה בו רוע. ואיך הוא נהיה רע בעיני השם, מה שמראה אותו בצורה רע? ככה הוא רואה את זה. ככה הוא רואה את זה. ככה אדם רואה את זה. נראה בעיניו כאילו השם רואה אותו רע. הוא משוכנע בזה. עכשיו, האדם הזה גם נהיה רע. רע אכזרי. הוא מקבל אכזריות. כן? עכשיו, האדם פגם בפריט, כמו שאמרנו, הוא נהיה לו אכזריות. הוא לא יכול להאמין שהקדוש ברוך הוא רחמן. הוא לא יכול להאמין, זה לא מסתדר לו. לא מסתדר לו בכלל. זה, אתה מדבר איתו, אתה אומר, נראה לי מחורפן לגמרי. אתה מדבר את רואה שם אוהב אותך וזה וזה. נראה לי אתה צריך, אולי תלך להסתכלות, תבדוק, אולי... לא שהוא לא מאמין, כי הוא מאמין ברואה של עצמו. כן, נראה לי, זה לגיטימי, זה משוכנע, זה המציאות. זה לא מעלי, הוא... מה פתאום? למה אם אני הייתי השם ככה הייתי עושה? אה? אני אומר, אם אני הייתי ככה הייתי מתנהג? איך אתם מטילים? דימית היות אהיה כמוך. הבן אדם חושב ש... שם כמוך. אתה רע, אז גם אני רע כמוך. אתה תחמן, אתה חושב שאני תחמן כמוך. אתה נוחל, אתה חושב שאני נוחל כמוך. אתה עושה מבצעים בשביל לדפוק אנשים, אתה חושב שגם אני עושה כאלו מבצעים. זה בטוח, מה? אני הרי... אני עושה קומבינות, מה? חושב שבוך הוא לא עשה לי קומבינה? יכול להיות, יעלה על הדעת, דימית היות, תהיה כמוך. אז רק הצדיק יכול לתת לך את הציור הנכון והאמיתי של הקדוש ברוך הוא, איך הקדוש ברוך הוא באמת, כמה שם אוהב אותך. אז לכן, כמו שאמרנו, בשביל זה עניות הדעת שלנו, שזה העני הזה, צריך לסלק את זה לצד. וזה עיקר חורבן בית המקדש. עכשיו שאנחנו מתאבלים על חורבן בית המקדש, על מה אנחנו מתאבלים? או יותר נכון, כמו שדיברנו על זה פעם, ממה נהיה חורבן בית המקדש? ממה זה נולד? שנאת חינם. שנאת חינם. זה כבר חורבן בית המקדש. אבל איפה זה התחיל? בחייה של חינם. נכון? עם ישראל באים, הקדוש ברוך הוא רוצה לתת לנו, מה רוצה לתת לנו? ארץ ישראל, כל טוב. נשלחים המרגלים לארץ ישראל. מי היו המרגלים? מי הם היו? אנשים גדולים. כן, גדולי הדור. גדולי הדור הולכים לבדוק את העניין. חוזרים ממסקנות, איזה מסקנות? הכל טוב ויפה. אהבה, שורה תחתונה. שורה תחתונה, צרה צרורה, אל תשאלו. מה קרה? ארץ אוכלת יושביה היא, וכל העם אשר באנשי מידות, רואים את הנפילים. מי זה היו הנפילים? בני הענן, מי אלו היו? החמן ששי ותלמי, מי אלו היו, כן? היו ילידי הענק, זאת אומרת,
אלו היו תולדותיהם של המלאכים שירדו פה לעולם הזה, ואני בעינינו ככה גבים, וכן היינו בעיניהם, אמרו, אוי ואבוי, אוי ואבוי, מה אל תשאלו, השם מרחם, השם מרחם. הסתבכנו. מה זה הסתבכנו? וניתנה ראש ונשוב במצרימה. אומר רבי נתן, מה זה ואני בעינינו ככה גבים וכן היינו בעיניהם? הם שמעו את הכתרוג של המלאכים, שמה היה כתרוג המלאכים? מה האנוש כי תזכרנו? מה הייתה, מה הייתה הבעיה של המלאכים? שהיה קשה להם עם הרעיון הזה שהקדוש ברוך הוא הולך לברוא עולם, לתת לנו תורה, מה הפריע להם? הם לא הבינו את הרחמנות של השם. מה? אתה הולך לברוא, מה? אדם? ומה האדם הזה עתיד לעשות? מה עתיד לעשות? לחתור? השם ירחם, השם ירחם. ולהם אתה הולך לתת תורה? אוי ואבוי ביזמיר. מה אתה עושה ריבונו של עולם? תן לנו את התורה, אנחנו נשמור עליה. מה אתה עושה? מה אתה עושה ריבונו של עולם יחד? מה האנוש כי תזכרנו? מה הייתה הבעיה שלהם? הם לא האמינו. הם לא האמינו ברחמים של השם. הם לא הכירו. הם לא הכירו, ודאי שלא הכירו. איך, מאיפה יכירו? מאיפה יכירו? איך יכירו? הם חשבו שהם יודעים. הם הדרי מעלה. מה הצדיק בא ומראה להם? אתם לא יודעים כלום. אם אתם שואלים כזו שאלה, סימן שאתם לא יודעים כלום. כי עד רבה, העיקר הנחת והשעשועים של השם יתברך זה ממי? דווקא מהקרוצי הפק, מהגושי הפק רוצה חומר. דווקא מהירידות שלך שאתה עובד את השם שם. זה הוא, איזה נחת יש לשם יתברך מזה. למה העליות שלך? העליות שלך זה פשוט. דווקא שאתה שם, זה משם, זה עיקר הנחת והשעשועים שלו יתברך. מגושי הפק רוצה חומר. עכשיו את ההקדמה הפשוטה הזאת הם לא ידעו אותה. אז הם עניים בדעת או עשירים? עניים בדעת. זה מה שהצדיק מראה להם, אתם עניים. אתם עניים בדעת. את ההקדמה הפשוטה הזאת אתם לא יודעים אותה. עכשיו, ועל ידי זה מה הוא מראה לדרי מטה? מה הוא מראה להם? אתם עשירים גדולים. אתם עשירים גדולים. כל הרעיון של ארץ ישראל זה זה. והלב של ארץ ישראל זה ירושלים, והמרכז של ירושלים זה בית המקדש. ואם אנחנו נתבונן, הכל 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 סביב הנקודה הזאת. ובית המקדש התגלה בשיא העוצמה. מה זה חורבן בית המקדש כמו שאמרנו? זה חורבן הדעת הזאת. חורבן הדעת. עכשיו איפה מתחיל חורבן הדעת הזאת? בחטא המרגלים, שהם בוכים בחייה של חינם. הוא בוכה. מה אתה בוכה? אל תשאל מה זה צור. אני נותן לך מתנה, אני נותן לך. לא, זה מתנה, ועבוי למתנה הזאת. השם נותן לנו מתנות, משפיע עלינו כל טוב, ואנחנו בוכים. בוכים? למה בוכים? נשאלתי שאלה, למה בוכים? מאמינים. חסרון הדעת, האמונה. חסרון הדעת, נכון. אבל למה? ממה זה נובע? כמו שאמרנו, הבן אדם הוא שבור, כל כולך שבור. אתה כמו שאמרנו, אתה מנסה לתפוס את זה עם הכלים שלך, ועם הכלים שלך, איך זה מתרגם? יש פה ודאי קומבינה. בטח יש פה, לא יכול להיות. זה לא יכול להיות. כי הבן אדם, כמו שאמרנו, הוא פגום, המוח שלו פגום, הכל פגום. הוא לוקח את המעבד, הוא מעבד את זה, אצלו, מעבד בעין, בסוף הוא מעבד את זה באלף. אבל הוא צריך להתחיל מהנקודה. שהנקודה, למשל, זה כמו הנקודה הטובה. מי זה להתחיל? עכשיו, אם אתה לא תסמוך על הנקודה, כמו שעשה יהושע וכלב, מה הם אומרים? הם סומכים על משה רבנו. הם סומכים על הצדיק. אז הם אחזו בצדיק, אז רק הם זכו להיכנס לארץ ישראל. מכל דור המדבר. הם מחזו בעצמם, הם הרי מה, הם פחדו שברגע שכביכול ייכנסו, אז גמרנו, הם מאבדים את הכיסא, כמו שאמרו. כביכול, כביכול. באמת, מה עומד מאחורי זה? יפה אמרת. מה עומד מאחורי זה? גאווה, יפה. אז זה מה שרבן אומר, והקיסר הזה מעין אתה להשתדך עם הברגר, כי אין נאה לקיסר להשתדך עם ברגר. למה הוא לא רוצה להתחבר לברגר? למה? כי זה לא מכובד.
באמת, מאחורי כל העסק הזה עומד מה? כבוד. מה, אתה רוצה לגלות לי שהשם איתי בירידות, ובכל הזבל, בכל הג'יפות, בכל הזה? תשמע, אני בן אדם מכובד, אל תדבר עליי ככה בבקשה. דבר בכבוד. אני לא מתאים לדעת הזאת. אתה יודע מה, לך תמכור את הדעת הזאת לכל מיני כאלו. אנחנו, חביבי, אנחנו... כן? אתה יכול למכור לכל מיני אנשים, לא יודע איפה. אנחנו... דבר בכבוד. הוא מרגיש את עצמו שייך לאליטות, מה אתה מדבר איתי ככה? הוא לא נאה לו להתחבר לדעת הזאת. כי הדעת הזאת, כמו שאמרנו, זה מגלה את כבוד השם. את הכבוד שלי לא ממש מגלה, אבל את כבוד השם זה מגלה. כן. את כבוד השם זה... עכשיו, השם יתברך רוצה לגלות את הכבוד שלו איפה? ברחמים. במקום הכי נמוך. על מי מתגלה כבוד השם? על האדם הכי שפל ונבזה, שזה משיח. נראה, כמו שאמרנו, נראה... וואי, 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 שם נראה. למה לא רואים אותו? כן? למה לא רואים אותו? הוא רוצה לגלות כל הארץ כבודו. היי. הוא רוצה לגלות מלוא כל הארץ כבודו, בכל מקום. מה? מקום ש... או, כי הצדיק רוצה לגלות מלוא כל הארץ כבודו. לגלות את כבוד השם במקומות הכי נמוכים, וכך מתגלה כבוד השם יתברך, ככה מתגלה כמה השם בחניו. איך אמרו חז"ל על המעשה עם טיטוס הרשע? שטיטוס הרשע, אחרי שהחריב, נכנס לבית המקדש, לקח חרב, קרא את הפרוכת, מה עשה חש ברוך הוא? שתף איתו פעולה. עשה נס ויצא, מצבץ דם מהפרוכת, כאילו, הרגת אותי. לקח ספר תורה, הציע שם בקודש הקודשים, הכניס שם זונה, ועשה שם את המעשה המתואף בקודש הקודשים, ואז אמר, ניצחתי אותך בתוך ביתך. אמר לקדוש ברוך הוא. אמרו חז"ל, הן גבורותיו. זאת הגדולה של השם. באמת טיטוס הוא כיבד את השם יותר מכולם. אמרו, בואי נראה איך כיבד את השם. זה ביזה את הקדוש ברוך הוא. נכון, הוא עשה פה פעולה של ביזיון, אבל דרך הפעולה הזאת כבוד השם התעלה ביותר. למה? אמרו חז"ל, מי כמוך באלים השם? אל תקרי באלים אלא באילמים. תראה מה עשה הקדוש ברוך הוא, כמה הוא ענב! תראה כמה הוא ענב! ככה הוא עושה לו, ומה זה בשביל הקדוש ברוך הוא לגמור על טיטוס? מה זה בשבילו? זה אפילו לא יחס, זה אפילו לא יחס של פיל נגד נמלה. עובדה שבילו אחרי זה טוש יגמור עליו. כן, לא, אבל אני שואל, מה זה בשביל הקדוש ברוך הוא לגמור עליו? להביא לו איזה אחד, מה זה בשבילו? אבל עם זאת... לא, ההפך, נותן לו כוח. ממשיך. אמרו, בואי נע. יום, כמה שמתברך עניו. אז הן גבורותיו. אדרבה, זה הגבורה של הקדוש ברוך הוא. שהוא שותק. זה הגבורה שלו, זה הגדולה שלו, זה הכבוד שלו. דווקא מזה זה כבוד. אבל זה מה שהוא עושה לרשעים ובצדיקים, הוא מדגדק איתם כחוט השערה. אם לצדיק עושה איזה אגרצ'יק, הוא ישר... אין איפה, הוא חותך. זה שהוא מדקדק עם הצדיקים כחוט השערה, כן? אז יש פה רעיון אחר, כן? אבל אנחנו עכשיו מסתכלים עכשיו על הצד הזה של המטבע, שאנחנו פשוט לא רואים נכון בכלל את התמונה. אם הראשון מעריך את הפה, אתה רואה, כן. מצד שני, עם הצדיקים הוא... גם עם הצדיקים הוא מעריך אף. כי זה העיקר. למה? אני מעדיף לתת לו עכשיו, לשלם לו, שישלם עכשיו, את הכסף הקטן, ועכשיו, בעולם הבא, יזכה לנצח. יזכה לנצח. יש פה איזה משהו לכלוך קטן. בוא ננקה לך אותו, ותיכנס לארמון. הרשע, כן, אתה מגיע לו איזשהו שכר, טוב, כמה מגיע לו? תשלמו לו פה, נגמור את החשבון, נגמור את זה, זה בפשטות, כן, זה בפשטות, זה הרעיון בפשטות, אבל יש פה צורת הסתכלות הרבה יותר פנימית ועמוקה, לראות בעצם את הרחמנות של השם, שזה עיקר בניין בית המקדש, ועיקר חורבן בית המקדש, כמו שאמר זה חורבן הדעת הזאת, שאני לא רואה את מה, אני לא רואה את השם יתברך במקומות הנמוכים האלו. אפשר לראות. כן. באמונה.
לראות באמונה, זה רק באמונה כמובן. אנחנו יכולים לראות חיצוניות, כן? חיצוניות אנחנו יכולים לראות, פנימיות אנחנו לא רואים. אנחנו רואים את האטומים של הכוס, את האלקטרונים, לא רואים. לא זמן, זה אומר שזה לא קיים. אנחנו רואים רק חיצוניות, העין שלנו רואה חיצוניות. זה גוף הבעיה שלנו. זה גוף הבעיה שלנו. שהעין שלנו רואה חיצוניות. עין זה גם אותיות עני, נכון? נכון? זה מה ששמואל, הוא הראה לו את דוד המלך, הוא ראה את החיצוניות של... נכון, נכון. הבנים של... נכון, הוא ראה, אדם יראה לעיניים, כן. הוא לא ראה על הלב. ויראה מראות אלוקים, ראשים תיבות אמונה. כן, יפתחו השמיים ויראה מראות אלוקים. אומר רבי נתן זה ראשי תיבות אמונה. שעל זה האמונה אפשר לראות. על זה האמונה אפשר לראות. אבל הוא לא רואה, כמו שאמרנו, ברמה שאני רואה עכשיו, כמו שאני רואה את הכוס. הוא רואה ברמה שזה ודאות גמורה. הוא אומר, ודאי, ודאי, זה נמצא. כן? זה הוודאות הזאת, זה הוודאות הזאת, כמו שאני רואה את הכוס, ואני ודאי לי שהכוס קיימת פה, אני רואה עכשיו את השולחן, את הספר, ודאי לי שזה נמצא פה. אז אם האמונה חזקה, אז הוודאות הזאת, זה נקרא ראייה. זה נקרא ראייה. בתחילה צריך להאמין שלא בדרך מפה. מה? בתחילה צריך להאמין בהשם שלא בדרך מפה. אם אתה מחפש מפתים, מה זה מופת? זה רואה עכשיו. שינוי הטבע. בלי שינוי הטבע. שזה האמונה השלמה. כי אם עכשיו אני אעשה לך נס ואתה תאמין, אז זה לא, זה מבחינה מסוימת, שללתי לך את הבחירה. שללתי לך את הבחירה. אבל אם בן אדם מאמין בניסים, אז ברור לא נותן לו ניסים. לא, ברור. אתה גם תראה שהטבע הוא נס. מה, הטבע הוא לא נס? זה לא נס שמטיפה סרוחה יוצא אדם עם... כן? אפשר להסביר את פלאי גוף האדם? אתה יודע מה זה גוף האדם? אתה יכול להבין את זה? זה כמו שמישהו אמר, מה אם יחצו לשתיים? נס. אבל פה מטיפה זוכה יוצא כזה פריאה. כמו שמישהו אמר, איך? זה טבעי. מה טבעי? זה רעה נס. כמו שמישהו אמר, רבנו, בעצם הלוז, איך יכול להיות שיבצר בן אדם בתחילת המתים? איך יקום זה? אז מישהו אמר לו, ויש עוד שאתה באת מטיפה. כן. אז לא יכול שתקום מעצם? מטיפה באת, אז מעצם הוא יקום. כן, בתוכה נמצא נוזל של ה-DNA של כל הגוף. בתוך העצם הזה. יש בתוכה את כל ה... עכשיו יש לך את הכל שם. ולא משם יוצאת גם הטיפה. מה? אני שואל, לא משם גם יוצאת הטיפה. הרי זה מטיפה המוחים. מהמוח, כן, כן, ועוברת. כן, עוברת דרך שם. וזה שסודר דוד, זה מה שמקיים את העצם הזאת? כן. דיברנו על זה, דבר אחד. איכה אותה, אתה עושה את השאול אחורה. הוא משחזר את הכל. הוא מגיע לקראת הסוף ועושה חזרה. הוא עושה פרומו לשיעור הבא. אם הוא יהיה בשקט, אחר כך הוא... אז אנחנו נקרא בעזרת השם איזה קטע מלכות תפילין, הלכה זין. זה בהקשר לרעיון שלנו. וזה גם קשור לתקופה, בעניין של, להתאבל על חורבן בית המקדש. וכל זה הוא בחינת תפילין, כמובן בכוונות האריזה, שאור התפילין יוצא על ידי התיקונים הנעשים על ידי כמעט חצות. היש שם. כי על ידי הצדיקים והכשרים שקמים בחצות לילה, ומתאבלים על חורבן בית המקדש, על ידי זה חוזרים ונתקנים כל הבחינות הנ"ל. אגב, כשאנחנו מדברים על חורבן בית המקדש, אז כמו שהסברנו, חורבן הדעת, ולהתאבל על זה, זה להתאבל על מה? בדיוק, לבכות על זה, לבכות על למה אני בוכה. במילים פשוטות. כי מה זה חורבן בית המקדש? אני בוכה, על כל דבר בוכה, רואה רע. למה אני רואה רע? על זה תבכה. למה אני לא רואה את הטוב? למה אני לא רואה את הנקודות הטובות שבי, שבעם ישראל? למה אני לא רואה את ההתפארות שהשם מתפאר בכל יהודי? כי תפילין זה פאר. כן? וחוזרים ומתגברים בחינת המורה אור ומאיר אור הראש בית, שהוא בחינת ארבעה מוחין, בחינת פאר תלת גוונים. כי מי שרוצה לחוס על עצמו... סליחה, אני דילגתי פה כמה שורות. אבל בעוונותינו הרבים,
הוא נעלה מאוד, הצדיק יסוד העולם נעלה מאוד, כי עכשיו על ידי חורבן בית המקדש ועריכת הגלות שמתפשט ומתגבר על סטרא אחרא מאוד להעלים אור הצדיק. כל הגלות זה על מה? שהסטרא אחרא רוצים להעלים את אור הצדיק. איך כתוב? ערו ערו עד היסוד בא. מה זה ערו ערו עד היסוד בא? מה הם רוצים לעשות? מה זה? ערו זה תחריבו, תחריבו עד היסוד, עד היסוד של בית המקדש. אומר רבי נתן, מי זה היסוד של בית המקדש? הצדיק יסוד עולם. עכשיו באמת מה הם הרסו? אבן השתייה. כן, מה הם הרסו? הם רק הרסו את הגג של בית המקדש, את בית המקדש עצמו הם לא הצליחו להרוס. אבל מה הם רצו לעשות? להרוס את זה גם כן, להעלים את זה לגמרי. כן, ערו ערו עד היסוד בה, תעקרו את זה לגמרי. כמו שאמרנו, ברגע שיש לך את הצדיק, את הדעת של הצדיק, יש לך בית המקדש. אז אוקיי, צריך לסדר קירות וגג, בסדר, אין בעיה. אבל יש לך את העיקר. ברגע שאין לך את זה, תבנה קירות, תבנה גג, תעשה את השיש. זה לא, זה כלום, אין לך את העיקר. אין לך את העיקר. כן. אז לכן, המטרה שלהם זה להעלים את האור של הצדיק בכל מחיר. שזהו בחינת קשה סילוקה של צדיקים כפליים כחורבן בית המקדש, אמרו חז"ל. למה סילוקה של צדיקים קשה כחורבן? כי הם היסודות. כי הצדיק הוא האור של בית המקדש. בית המקדש זה הכלי שבו מתגלה האור הזה. הצדיקים מאירים לבית המקדש. הוא מאיר לבית המקדש, הוא העיקר. עכשיו, אם הצדיק נסתלק אצלך, אז זה קשה כפליים כחורבן בית המקדש. העיקר חסר לך, אז יש לך את המנורה, אבל אין לך, אבל חברת החשמל, אתה לא מחובר. אין חשמל. יש לך מנורה, אבל אין חשמל. אבל יש לך מנורה יפה. יש לך נברשת, משהו יפהפייה. אבל אין חשמל, חביבי. והוא עני, יש לו מנורה של... לא, יש לו מנורה של שתי שקל. יש לו אור בכל הבית. אין אור, שתבח שבו. אין לו נברשת. יש לו מנורה. קנה אותה נורה, קנה אותה בשני שקל, שלוש שקל, כמה עולה נורה היום? פשוטה. ארבע. ארבע, יאללה, נלך על ארבע שקל. כן, ארבע שקל קנה במכולת, אמר לו גם תרשום, לא היה לו ארבע שקל. עכשיו יש לו אור בבית. העוד נברשת של $2,000, חושך כל הבית שלו. למה? למה חובה לחברת חשמל. הצדיק זה החברת חשמל. בית המקדש זה הכלי שדרכו מתגלה האור הזה. אבל אם אין לך את הצדיק, יהיה לך זה, זה לא יעזור שום דבר. אין לנו לקנות במשל הממשלה. אפשר לשלם חשבון חשמל באומן? מה? חשבון חשמל באומן אפשר לשלם? באומן אתה מחדש את המנוי, לדבר חשמל. כמו שכתוב, לכן הנני יוסיף להפליט העם הזה, אפלה ופלא. ועבדה חוכמת חכמיו. אפלה ופלא. כמה פעמים פלא יש? פעמיים. ועבדה חוכמת חכמיו, כן? זאת אומרת, מה בעצם מסתלק? זה לא הצדיק מסתלק הגוף שלו, זה לא הרעיון של הגוף של הצדיק. זה הדעת של הצדיק מסתלקת, וזה נקרא אפלה ופלא. זה, משם למדו חז"ל שקשה הסתלקותם של צדיקים כפליים מחורבן בית המקדש. אבל ובינה... מה זה אפלה ופלא? פעמיים. אז... אני אוסיף להפליא את העם הזה אפלה ופלא. אז מה מתייחס? הפלא ופלא יש לנו פעמיים, שזה קשה הסתלקותם של צדיקים כפליים מחורבן בית המקדש, כפליים, פי שתיים. החוכמה של הצדיק היא הפלא. שאמרו רבותינו ז"ל, כן, עיקר התיקון עד כמעט חצות. עכשיו העיקר התיקון זה עד כמעט חצות, כמו שאמרנו עכשיו, עד שאומרים תיקון חצות עכשיו. ו... אתה אומר גם כמעט חצות זה לקום מהנפילה. מהנפילה, זה כמעט חצות בפנימיות, כן. שאתה מתעורר מהשינה שלך. אתה יכול להקים כמעט חצות גם באמצע היום, וגם כפשוטו, גם כפשוטו, שנזכה להגיד תיקון חצות כך עכשיו, בפרט עכשיו, שנזכה להתאבל על, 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 על העלמה של האור של הצדיק, כן? למה אני עצוב? למה אני עצוב? למה יש כזו הסתרה על האור של רבנו? כי מי שרוצה לחוס על עצמו כשרואה עוצם מרירת גלות נפשו, צריך לבכות מאוד על עוצם העלמה הזאת, שנתעלם אור הצדיקי אמת בעבודתנו הרבים, ונתרבה מחלוקת מאוד.
שזהו בחינת חבלי של משיח, שהוא הקטגוריה שבין תלמידי חכמים. מה שאמור רבותינו זל, שעל ידי זה עריכת הגלות בעוונתנו הרבים, וזה עיקר חורבן בית המקדש וכנ"ל, וכל זה גורם כל אחד על ידי חטאה ועוונותיו. כי כל מה שמרבה לפגום חס ושלום, כן מתגבר העלמה חס ושלום. אז כמה שאדם פוגם יותר, העלמה עוד יותר מתגברת. למה? כמו שאמרנו, זה הכל אצלך בדעת. אתה פוגם, אתה אומר, וואי, עוד יותר תחפתי, עוד יותר. תמיד לנסות ולקום מזה, לעוד פעם, לחדש. אז הוא אומר, הנה התקרבתי ואני נופל ונופל, עזוב, אז כנראה זה לא אקטואלי. בהתחלה הוא מתלהב. בהתחלה הוא מתלהב, אומר לך, בואי, איזה יופי, איזה אורות, תשמע. אבל אחרי כמה זמן הוא רואה שהוא עוד פעם נופל ועוד פעם נופל, הוא אומר, זה לא זה. זה לא זה. ואז הוא נופל ליאוש. מה הפתרון לזה? מה? לא להתחדש, להתחדש. לא להיות זקן, כן? להתחדש, כל הזמן, כל הזמן להתחדש, לחפש פנימיות חדשה, כי הצדיק גילה לך עכשיו, עכשיו הצדיק מסתלק, למה הוא מסתלק, אומר רבי נתן, בשביל שתחפש אותו מחדש, עכשיו תגלה משהו יותר פנימי ממה שגיליתי לך קודם. אם אתה חושב שמה שגיליתי לך זהו זה, אין מעבר לזה, זה גוף המיטה, כי הצדיק... כשאנחנו מגלים את הדעת הזה, אנחנו מחפשים עכשיו את הצדיק בחיצוניות עוד הפעם. של התורה אפילו. כן. עוד פעם בחיצוניות. כי נדמה לך שאין מעבר לזה. אין מעבר לזה, אז גמרנו, נגמר, זה מת. הדבר הזה יכול... כן, יש לו איזה גבול. מה זה נצח? מה זה נצח? בלי סוף. כן? בלי סוף. זאת אומרת, מה זה נחלה בלי מיצרים? נחלה... בלי סוף. ללא גבול. מה זה? הצדיק מגלה לנו את הרחמים האינסופיים. הצדיק מגלה לנו, כמו שאמרנו, זה חיפוש תמידי כל הזמן. חז"ל אומרים צדיקים, אין להם מנוחה לא בעולם הזה ולא בעולם הבא, שנאמר, ילכו מחיל אל חיל, יראה אלוקים בציון. ילכו מחיל אל חיל, זאת אומרת, הוא כל הזמן עולה מדרגה לדרגה, מדרגה לדרגה, כל הזמן מחפש יותר פנימיות, ויותר פנימיות, ויותר פנימיות, ויותר פנימיות. אז אם אתה כל הזמן... נדמה לך שמה שמצאת זהו זה, אין מעבר לזה. הבנתי. אז לא מצאת. הבנתי. מה אתה אומר זה? מובן. יש משהו מעבר לזה? אומר לך, לא, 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 אל תהיה. לאן אתה הולך? זהו, מה? לא, לא, לא. אז אתה נפל לזקנה. נפל לזקנה, זקן, מזדקן. מה זה זקן? הוא נהיה כוחות תש. יהיה יותר תשוש, יותר תשוש, יותר תשוש. עד שיהיה איש עם זקן. ועד שבסוף גם מת. גם מת. כן. זה הוא... איך אפשר לגנוע את זה? אבל באמת איך אפשר לגנוע את זה? איך אפשר? יש תרופה... התקדשות זה מילה. איך אפשר באמת לגנוע את זה? מה? אז... זה... כמו שאמרנו, אם אתה מאמין שיש פה משהו חדש, שתורה, כתוב, תורה חדשה ומאיתית את זה. היצר הרע נקרא מלך זקן וכסיל. נכון? הוא מלך זקן, מה הוא מציע לך? מה הוא מציע לך? את אותם שטויות שהציע לך לפני 10 שנים, לפני 20 שנה, את אותם שטויות שהציעו בדור הקודם, אותם דברים מציע לך מחדש, כאילו גילה את אמריקה. בוא תראה! בוא תראה! מה בוא תראה? אותם שטויות, רק בהתחדשות, בהתחדשות. עכשיו בן אדם הולך אחריו, עכשיו בן אדם הולך אחריו, הוא כבר פגם בעיניים כבר מיליון פעם, עכשיו אותו עוד פעם רואה את אותו דבר, אותו דבר. וזה הבן אדם מסוגל להתחדש. כן, אין ייאוש. מסוגל להתחדש, הוא לא שואל איך מתחדשים. כן, אומר לך תתחדש, אומר יצר אומר לך, תתחדש. בוא, תראה, את זה לא ראית, את זו לא ראית. את זה לא ראית, יש לי משהו להציע לך משהו, חדש. אותם שטויות, אותו גועל נפש, אתה מציע לי עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. אתה לא שואל פה מה חדש פה. כן, אותם שטויות. עכשיו, יצרו של אדם מתחדש עליו בכל יום. אמנם מציע לך את אותם שטויות, אבל בהתחדשות גמורה. אז אם אתה רוצה להתגבר עליו, אם אתה לא תתחדש, אתה לא תוכל להתגבר עליו. למה? עם הפתרון של אתמול, התורה שלמדת אתמול והדת שקיבלת אתמול, זה הנשק אמנם של היצר הרע, כי בראתי יצר הרע, בראתי לו תורת תבלין. קיבלת תורה של הצדיק, קיבלת דת של הצדיק, זה טוב,
יפה, לאותו יום. מחר בא לך עם נשק חדש. עכשיו אנחנו צריכים שתבוא כל יום. לא, אנחנו רוצים את חדשים. כן, אז עכשיו אנחנו צריכים עכשיו נשק חדש. אתה צריך להיום נשק חדש. כן, עכשיו תבוא עם הנשק, כמו שאמרתי. תבוא היום עם נשק, כן, של פעם, להילחם. תגיד, מה קרה לך? האימפריה הרומאית עם הנשק הזה ניצחו את כל העולם. תבוא עם חיצים, חרבות, חיצים, בליסטרה, אבני בליסטרה, עם איילה מנגח, אני יודע מה תבוא. תגיד, עם כידונים. מה אתה יכול לבוא? תבוא עם חיצים מורעלים, תבוא. תגיד, זה הנשק הכי חדשני. תגיד לך, אבל. צבא כזה, צבא כזה. תבואו עם צבא של סנחריב, עם כזה נשק. צבא כזה, לא צריך צבא בשביל לגמור אותו, עם הכלים שיש לנו היום. נכון? אתה בא עם כמה מסוקי אפאצ'י, גומר אותו. אפילו מטוס ריסוס, שים שם, אני יודע מה, גז הצבים, תעשה להם ככה, תרסס אותם, נגמר הסיפור. לא צריך להילחם איתם. מה זה, ג'וקים? לא צריך להילחם איתם. נכון? צריך. אז... עכשיו, יש לך עכשיו יצר הרע חדש, עם נשק חדש. אתה בא אליו עם איזה נשק? עם נשק שכבר לא רלוונטי. אז גם אין לבעל דבר, גם אין לו בעיה שתתחבר לצדיקים הקדמונים. כי הצדיקים הקדמונים הביאו פתרונות למה? לדור שלהם. הביאו נשק לדור שלהם. שהיו צריכים לתנור. עכשיו זה נשק אחר לגמרי. היום המלחמה שונה. היום, אנחנו הלכנו רחוק. כבר היום, אתם יודעים שיש הרבה כלים ונשק בצהל שכבר הוא לא שימושי בכלל. לא שימושי, היום זה מלחמה אחרת לגמרי. היום זה מלחמה של... כן, היום זה טילים, היום זה... כן, זה מלחמה אחרת לגמרי. הרבה דברים כבר לא רלוונטיים. וכתתו חרבותם לעיתים, אתה יכול כבר למחזר את הברזל הזה, לשלח את זה לסין שם, לקבל את הכסף על הברזל. אין מה לעשות עם זה. אין מה לעשות עם זה. כן? זה מלחמה אחרת. מזוודה, אם קטטת אותם קטנה, גם... זה סוג של מלחמה אחרת. אז לכן, אם אתה רוצה להתחדש, אם אתה רוצה פתרון ליצר הרע של היום, אתה חייב היום להתחדש עם התורה של הצדיק, ושום דבר אחר לא יעזור לך. שום דבר אחר לא יעזור לך. ללמוד את התורה של הצדיק בהתחדשות, לחפש משהו חדש פה, איזה... כן? לחפש, או ללמוד את זה בהתחדשות, כאילו, מעולם לא למדת. לא, זה, קראתי את זה כבר. קראתי, אני מכיר את זה. מה אתה מכיר? אתה מכיר, עכשיו יש... זאת אומרת, אתה לא מאמין שיש פה משהו חדש. אתה לא מאמין, מה אתה רוצה? איך אתה רוצה שאני אראה לך משהו חדש, אם אתה בעצמך אומר שלא, אין פה משהו חדש. זה מה שקראתי, הבנתי את הרעיון, נגמר. אין מעבר לזה. אין מעבר, אוקיי, אין מעבר. אבל אם אתה מאמין שיש בו, אז אתה תגלה שיש הרבה מעבר לזה. אתה תגלה בתורה של הצדיק שזה אין סוף, אין סוף של התחדשות. אין סוף של התחדשות שיכולה לתת פתרונות, כמו שאמרנו, לעץ הרע החדש הזה. השם יזכנו בעזרת השם שנזכה באמת להתחדש עם התורה של הצדיק.